חברים, כאן דניאל מדניאל אופיר קראפט, והיום אתם בעוד פרק של החמישה הפותחת. כן חברים, היום אנחנו עם איפה הוא? הקייס החדש, רבולבר קייס, הנשק שכולם מתבאסים עליו, ואני לא, כי אני אוהב אותו. אז בגלל שביקשתם, בפרק הזה אני אקריא קודם את המשתתפים בהגרלה ואני אגריל גם אותה. בלק פירמיד, הלמט בוי, אקרב לורד ומאור פלסטר, ארבעה שנכנסו, כן, חודש היה מעט מאוד אנשים, אבל הם אלה שתרמו, אז הם אלה שיכנסו רק. בואו נראה מה קניתי לכם היום, ילדיי. את השתי קייסים ושתי מפתחות ועוד אופריישן, כדי שאני אשלים לחמישה מפתחות. קוואליטי. קייס. יש פה יותר מדי. נלך על המפתחות פשוט, כי אגב, אני רוצה להגיד תודה אחד התורמים, אקרב לורד, שנתן לי את הנשק שרציתי אותו כבר הרבה מאוד זמן. בוא נסתכל עליו שנייה. מקטן פייד, נשק שאני אוהב אותו, פייד, כאילו פעם ראשונה שיש פייד לי פעם ראשונה שיש לי פייד לי. טוב, בוא ניגש לעניין, למטה. אוקיי, נתחיל עם רבולבר? לא, נתחיל ברגיל שלנו, אופריישן ברייקאוט בקלילוס, הרבה נשקים שאני לא רואה. וואה, יש! ביי מה עבורי, יאה! אתם יודעים כמה אני אוהב את הנשק הזה, נשאיר אותם לסוף. כדי להיכנס להגרלה שדיברתי עליה מקודם צריך חמישה קייסים לפחות או משהו בשווי של זה. אוו! נייס! זה טוב! זה טוב! מצב קצת חרה, אחר כך נבדוק אותו. סטאטראק, שזה נחמד, אני חושב שיש משהו בדולר של זה, אז לא כל כך וואו. וכרום השתיים, שהיה לי עם זה מזל, אם אני לא טועה, כן. היה לי את הגליל ARA, קור מנקי ביזנס, קיבלתי בזה כתומים. אוקיי, נעבור לאירוע המרכזי, רבולברינו. פה זה סיפור אחר לגמרי. איזה טק-9 יפה, אוקיי, מה עוד יש לנו? וואו, איזה AK. קרימזון וויב, זה עם כחול, אז אותו. מה אני אקבל? ראיתי את הטק-9 עובר. אבל לא ביקשתי את זה! תראי, אני ביקשתי את זה, אתם שמעתם אותי אומר, אני יכול בבקשה את הפים 2000 אימפריאל? איזה אמפו. אבל מי מסתכל בכלל על האדומים האלה שאני יכול לקבל גג משהו סגול כמו פיפי בייזון פיול רוד במצב חרה. כן חברים, זה לא עבר כמו שאני רוצה, אבל לא הכל כחול. בוא נראה מה המצב של הפמאס פיל טסטד, חצי קלאץ', זה השיא. מקווה מאוד שנהנתם חבר'ה, זה לא נראה טוב, אני לא אוהב את הנשק הזה, אבל שים אותו בכל זאת, קל. אם אתם רוצים לתרום, אתם ראיתם מי ניצח מצד שמאל כאן, אז כל הכבוד על השחייה, אתה תזכה באחד הסקינים שאני קיבלתי. איזה מצב זה? מינימל בויר, נחמד. היה טוב. כן חבר'ה, אז אם אתם רוצים להשתתף, אמרתי לכם הכל, אתם צריכים להיות, לתרום חמישה קייסים, הלינק יהיה בתיאור, אתם יודעים הכל. אם יש משהו תשאלו בתגובות, לייק וסאב אם אהבתם, זה היה עוד פרק של החמישייה הפותחת, ויאללה ביי.